ברכב אתה משקיע בשטיפה אמריקאית בלי שריטות. לא תשקיע קצת גם במוח שלך? הצטרף למינוי דיגיטלי של הארץ ותקבל חודש ראשון חינם בלי התחייבות. המבצע לשבוע בלבד. פרטים באתר הארץ ובכוכבית 5200. הבוקר היא תוכנית סטירה. אין בדברים הנאמרים בה לפגוע בשום איש, ארגון, קבוצה או בעל חיים. 99 FM.